אתה יודע מה, עזוב, אז אל תבוא. אז אל תבוא. אני לא צריך אותך. וואו, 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 אתה לא מאמין. מה קרה? אתה לא מאמין. אני דרכתי על מסטיק. כן? ענק, עצום, אני לא הצלחתי לצוץ, אני ככה, אני מנסה ללכת. מישהו, אני לא יודע מי אכל את זה, זה סוס? אני לא יודע, ענק, אני לא מצליח לצוץ, אני תקוע. בוא, עזוב, בוא נתחיל. הגוטליבים מתעוררים בזמן.